שלום, קוראים לי עמרי קמאי, אני בן 21 ולמדתי פסיכומטרי במרכז של משהו ובזכות המורים כאן ושיטת הלמידה קיבלתי 741. שמעתי לראשונה על המרכז של משהו בפייסבוק כשחיפשתי קורס פסיכומטרי שיעזור לי להגשים את השאיפה שלי ולהתקבל ללימודי רפואה. בדקתי על המרכז והבנתי שהוא מציע בדיוק את מה שאני צריך. סביבת למידה סטרילית ונקייה מהסחות דעת, מורים פרטיים שיתנו יחס אישי ויעבדו איתי בקצב שלי בכל תחום ותחום. כשהתחלתי ללמוד במרכז הבנתי שיש בו גם הרבה יותר מזה. במרכז ישנם גם את הרגלים שיכלו לעזור לי בכל שלב עם כל שאלה שהייתה לי, ומערכת תמיכה שכללה הסברים על איך ללמוד נכון ואיך לארגן את הזמן שלי נכון. כשאתם מגיעים לכאן אתם רק לומדים, הטלפון בצד ואין הסחות דעת. מעבר לציון המשמח שלי, אני מרגיש שבמרכז קיבלתי כלים לא רק לפסיכומטרי, אלא כלים שיעזרו לי ללמוד כל דבר אחר גם בהמשך. ולכן אני ממליץ לכל מי שמעוניין ללמוד לפסיכומטרי בדרך הטובה ויעילה ביותר לבוא למרכז של משה. רוב החברים שאני מכיר שקיבלו ציון טוב עשו קורס כמה פעמים. בזכות המרכז קיבלתי את הציון הדרוש בפעם אחת, וזה אומר הכל.